מה קורה חברים? כאן חנן מדבייב, מומחה לפיתוח ועיצוב הגוף. מטרה שלי היא לעזור לכם, כמו שעזרתי לאלפי אנשים, להגיע לגוף שתמיד חלמתם עליו. והכל בתוכנית שאני בונה לכם אונליין בלי לצאת מהבית. את כל החיים אני מקדיש לאורך חיים בריא, ואת כל הידע והניסיון שצברתי אני הולך להעביר לכם כדי להגיע למטרה שלכם. אז איך זה עובד? אני אצור בשבילכם תוכנית, אימונים ותזונה אישית שמתאימה לכם באופן אישי לפי גיל, משקל, סדר יום, זמינות לאוכל, העדפות אוכל וכמובן לפי המטרה שלכם. וכל זה בליווי צמוד אישי שלי עד שנגיע לעבר המטרה שלכם. אז למה אתם מחכים? שלחו לי הודעה עוד היום.